ב-2020 GV70 הושק בעולם, ושנה לאחר מכן הגיע אלינו לארץ הקודש. באפריל שנה שעברה הוא עבר מתיחת פנים, ועכשיו הוא אצלנו לנסיעת מבחן. ולא סתם נסיעת מבחן, יש לנו כאן את הגרסה החזקה ביותר, מנוע 3.5 ליטר טורבו, 375 כוחות סוס, הנעה כפולה, וזו גם רמת הגימור הגבוהה מכולן. אז אנחנו נבדוק אם מותג היוקרה הדרום קוריאני יכול להסתכל לטריו הגרמני ישר בלבן של העין. אז אנחנו עם תא הנושאים של ה-GV70, ג'נסיס, מותג יוקרה של יונדאי, אמרנו מתחרה בטריו הגרמני, רכב תנאי בגודל בינוני, מבחינת המידות כמו מי הוא? אאודי Q5, BMW X3, מרצדס GLC, שמת לב שאמרתי את זה לפי א' ב'? אתה מוכשר, נולדת לתפקיד. תא הנושאים יוקרתי זה מחייב, אז בואו נתחיל באיכות החומרים שיש לנו כאן. אוקיי, בואו נתחיל מזה שכל האדום שאתה רואה כאן, תיגע בו, זה אור נאפה אמיתי. אגב, לא רק הוא, גם כן מעל, זה אור נאפה, פשוט זה יותר בולט. ולא רק אור נאפה, שים לב לגימור של הגג הזה, איזה אלקנטרה איכותי. חוץ מזה, אלומיניום מוברש, כשאני אישית ממש מתרשם מהנדסת האנוש פה. כן, וגם העיצוב עם התפירה הזאת והשילוב בדיפונים, עם הקו ניקל הזה שמתחבר לכל פתחי מיזוג האוויר, ושם יש לנו גם את תאורת האווירה המוסלקת. 64 גוונים. ובכלל, כל העיצוב האליפסי הזה, גם פה בפתחי מיזוג האוויר וגם איפה שהידיות של הדלתות, זה כאילו מוטיב שמלווה אותנו בתוך הרכב. ודבר אחרון, מבחינת קצת קדמה טכנולוגית, מסך אחד ארוך, לא שניים מפוצלים. נכון, 27 אינץ', ברור. שוב פעם אני אחזור להנדסת האנוש, הנדסה נהדרת, קל להתמצא, והצימוד פה למערכת המולטימדיה הוא אלחוטי, גם לאפל וגם לאנדרואיד. יש לנו פה בהחלט תא הנושאים שמשדר יוקרה. בוא נדבר רגע על הגימור, בגדול נהדר, ממש נהדר, למעט פה, שאם אתה תדחף את היד פה לחלק התחתון, טיפה חד ופלסטיק פשוט. אתה בן אדם מגעיל. כן. לפני שנדבר על נוחות וכאלה, אנחנו ברמת הגימור הגבוהה ביותר מבחינת אבזור. עוד דבר שמחייב רכב יוקרה זה להיות מפנק. אני חושב שמלבד תצוגה עילית ואולי וילונות לא יושבים מאחור, יש פה הכל. כן, אבל מה שיפה זה שכבר ברמת הגימור הבסיסית אתה מקבל את הרוב. אני מתחיל לזרוק, אתה תשלים אותי כי בשלב מסוים אני כרגיל לתקע. תאורת מטריקס לד לכל רמות הגימור, כולל הנמוכה. חימום למושבים, עברור למושבים, המושבים בתפעול חשמלי מן הסתם, גלגל ההגה מתכוונן גם הוא חשמלית, שוב פעם, מרמת הגימור הבסיסית, דלת המטען שנפתחת חשמלית, גג פנורמי, מה שכחתי? תינה אלחוטית לטלפון, עיסוי למושבים הקדמיים. רק ברמת הגימור הגבוהה שאנחנו נמצאים בה עכשיו. שעולה 540,000 שקלים. נכון. וגרסת הכניסה 400,000 שקלים. נכון. עוד נרחיב עליהם תכף. כן נגיד שיש פה מערכת מצלמות היקפיות מצוינת. לכל רמות הגימור. ובואו נדבר על מערכת השמע שיש ברמת הגימור הזו. בנג & אולפסן עם 16 רמקולים זה נשמע נהדר פה. דיברת על הנדסת האנוש, אז ציין לטובה את הקונסולה המרכזית בינינו עם המסך הזה שמקבל זווית שפונה לכיוון שלנו, וככה הכל נורא נגיש ונוח. הכיוון שלך. אבל כשאני מכוון פה את פתחי מיזוג האוויר, ב9 מתוך 10 פעמים אני בטעות לוחץ על אחד מהכפתורים על סרגי קיצורי הדרך. וזה בגדול החיסרון העיקרי, כי בכל השאר באמת אחלה. מאוד נוח כאן. שים לב שהמושב שלך יכול להתארך חשמלית. אני ממש על קורסת סלון כרגע, הערכתי את המסעד עד למקסימום שלו, וכרגע עד למפרק של הברכיים אני נשען עליו. ממש קורסת סלון. מאוד אוהב את ההגה הזה עם הסמל במרכז, מראה מאוד יוקרתי, ובכלל גם הפלאפים מאחורי ההגה להעברת ההילוכים, וכפתורים על גבי ההגה, גם למערכת המולטימדיה, גם למערכות הבטיחות. יש לנו פה כפתור טאץ' להעביר תחנות, ושים לב שיש לנו פה כפתור טביעת אצבע, שדרכו המערכת יכולה לזהות מי הנהג עם כל הפונקציות ששמורות עבורו. בנוסף לגבי הנדסת האנוש, אז יש לנו פה את הגלגלת המהודרת הזאת להעברת ההילוכים, ומלפניה יש לנו ג'ויסטיק, אגב, לפעמים מתבלבלים ביניהם, רק שהג'ויסטיק הזה, כן, קרה לי גם, רק שהג'ויסטיק הזה שולט לנו על מערכת המולטימדיה, למרות שהיא לכשעצמה גם נשלטת במגע, ככה שזה נחמד שיש כמה דרכים לעשות את אותו דבר. נעבור למושב האחורי. אוקיי, מפתח הדלת סביר, לא מעבר. המושב עצמו בסך הכל נוח, גם הבסיס, גם משענת הגב. המרחב ראוי גם לראש, גם לברכיים, ויש המון מקום לדחוף את כפות הרגליים תחת המושבים הקדמיים.
המושב עצמו בנוי ככה שאתה יודע, למרכז שני נוסעים, ובאמצע יש לנו תעלת טעינה מאוד גבוהה, אז יותר נוח לשניים מאשר לשלושה. יש פה גם בקרת אקלים נפרדת ליושבים מאחור, שני שיקי USB, היכולת להזיז את המושב הקדמי על ידי מי שיושב מאחור, עזרת המציק לי, וכאמור, מושבים מתחממים. נמשיך יותר לאחור, לתא המטען, אז גם הוא יותר צפוף מהנפח הרשמי שלו, 542 ליטר. יש פה לדעתי באזור 400 ומשהו ליטר, זה בסך הכל מספק לרוב הפעמים, אין גלגל חלופי. מבחינת המראה החיצוני, תן ספוילר, לפחות לדעתי, יש מצב שברמת הגימור הגבוהה ביותר והספורטיבית, מדובר על הרכב היפה ביותר בסגמנט. יש מצב שמדובר פה על הרכב הכי יפה בכל ההיצע של ג'נסיס. חישוקים בקוטר 21 אינץ' רק ברמת הגימור הזאת, לטעמים מהיפים ביותר שיש בעולם הרכב. שימו לב לצללית המשתפלת שנותנת לרכב הגדול הזה, מראה אלגנטי וספורטיבי, וגם הניקלים החצי מושחרים האלה בצבע גן מטל. כן. נמשיך לאחור? נמשיך לאחור, אבל לפני זה צריך לשים לב לניפוח הכפול פה שמתמזג נהדר, וכמה אנחנו אוהבים ניפוחים. בחלק העליון יש לנו את הספוילר, שפה גם מוסלקת לנו תאורת הבלם. בחלק התחתון שני מפלטים אמיתיים מצופים בניקל, יחידות התאורה המזוהות, ושימו לב איפה הסליקו את כפתור פתיחת תא המטען. חמוד. חייב להראות לכם משהו שבהתחלה חשבתי שזו טעות. המכסה מנוע ממש מולבש על הסבכה, וכשמסתכלים בפרופיל הוא נראה לא סגור, מופרד. אבל אז שמים לב שזה קו שממש נמתח עד לחלק האחורי של הרכב, וזה נראה ממש טוב. לאן הלכת? רכב ארוך. משהו שלא אמרנו לפני, הפגושים האלה אגרסיביים יותר מהגרסאות הרגילות, כי זו גרסת הספורט וכך גם כן הסבכה. קשה להתעלם, בטח עם הסמל הזה. זה מזכיר בנטלי. אני לא בטוח שבג'נסיס מתעלמים מזה שזה מזכיר בנטלי. בקיצור, לפחות לדעתנו, הכי יפה בסגמנט. אז אנחנו במבחן הנסיעה של ה-GV70 בגרסת הספורט שלו. רמת הגימור הגבוהה ביותר, זה נראה יוקרה מבפנים, זה נראה יוקרה מבחוץ, זה גם נוסע כמו יוקרה. אתה תבחן. מנוע 3.5 ליטר, שני מקדשי טורבו, 375 כוחות סוס, תיבת הילוכים אוטומטית פלנטרית עם 8 יחסי העברה. הכוח יורד לארבעת הגלגלים, כשבפועל זו פלטפורמת הנעה אחורית, ככה שכל הזמן זו הנעה אחורית, ובעת הצורך משתלבים אלה מלפנים. שזה בעצם המתכון לייצר יותר כיף. נכון, אם אתה נכנס עכשיו לעיכול הדוק ונותן בגז, אתה מרגיש את הישבן. מתחיל לצאת טיפה החוצה, ואז יש לך סחיפה של 4 גלגלים. יפה, יפה. כי באתי לומר שמסוסים אני כבר לא מתלהב. אבל מתחושות, את זה קשה לזייף, את זה צריך לדעת לעשות. עכשיו אנחנו נעשה פה משהו קטן, אנחנו נוריד שני פלאפים פה בבורר למטה, שני קליקים למטה, אנחנו מגיעים ישר לספורט פלוס. כן? יש לנו ספורט ויש לנו ספורט פלוס. זה נהיה פה צליל, אני מניח שזה אמיתי פלוס. אמיתי פלוס, שמת לב שהמושב יתהדק סביבך? כן, הנה, יו, זה משוגע, אלוהים שמו. איזה כיף, צליל של V6, כמו שצריך, מנוע ששומעים אותו, שמגרה לך פה את בלוטות הטעם. התאוצה היא בסך הכל טובה, 5.2 שניות מ-0 ל-100, 250 מרבי, לא נגיע לשם. הרבה. 2.80. תיבת ההילוכים לא מספיק מהירה לדעתי, לא במתווה ספורטיבי, בטח לא במתווה רגיל. זאת אומרת, אם עכשיו אנחנו נשווה למתחרים הישירים, באחד מהם יש לנו תיבה רובוטית דו-מצמדית, בשניים יש לנו תיבה אוטומטית פלנטרית מבית ZF, שם הן יותר מהירות. חוץ מזה, ההתנהגות טובה. יש ביטחון, לא מספיק ביטחון בחלק הקדמי, אבל יש ביטחון, ואני קצת מגזים במשקל שאני נותן פה למתווה הספורטיבי. כן, בדיוק. למרות שמדובר פה על רמת הגימור הספורטיבית, זה רכב גדול מאוד, שמן מאוד, הוא לא אמור להיות רכב באמת ספורטיבי בהיבט הזה, אבל הוא כן צריך להיות רכב שנותן תחושת ביטחון, גם כשיוצאים לעקיפות וגם כשרוצים ליהנות תוך כדי נהיגה. יש מספיק כוח בעקיפות, רק תלחצו על הדוושה 2.5 לפני, או להוריד עם הפלאפים שכאמור יש לנו כאן. אז כמו שאני אוהב, התחלת ישר עם ספורט פלוס ובמתווה דינמי, אבל יש לי תחושה ש99% מהאנשים שיקנו את הרכב הזה, זה לא יהיה בשביל ללכת איתו למסלול
או למתווה נסיעה דינמי. בואו שניה נדבר על הרכב הזה כמכלול, איך הוא בנוחות הנסיעה, באיכות הנסיעה. נוחות הנסיעה בסך הכל טובה, יש כאן מתלים אדפטיביים עם חיישנים שקוראים את הכביש, וברוב הפעמים הנוחות טובה. עכשיו, ברגע שאתה מגיע לשבר כביש גדול מדי או תיקון גדול מדי, או רצף מהמורות ארוך, אנחנו מרגישים בעיקר את המתלה האחורי שהוא זז, הוא לא מצליח, אתה יודע, לעקוב בנועם אחרי זה. כן, זה לא רק זה, יש לנו פה גם גלגל בקוטר 21 אינץ' עם כתף מאוד מאוד קטנה של גומי. ועדיין, כמכלול, נוחות הנסיעה טובה. ממש טובה. גם איכות הנסיעה טובה, שקט פה מאוד. לא שומע כלום, לא רעשי כביש ולא... לא שומעים הרבה רעשי רוח, לא שומעים כמעט כביש. יש חסרונות? יש. הבלם. אתה ראית איזה בלמים עצומים יש בחוץ? כן. הנשיכה הראשונית במתווה רגיל, כן, נסיעה יומיומית, היא לא מספיק חזקה. זה לא שחסר לו כוח, אבל אתה כאילו צריך ללחוץ קצת יותר חזק. במהלך המבחן התיבה התבלבלה ברמה כזאת שחשבתי שיש תקלה, מה שכן כיבוי והתנעה והכל היה חדש. עדיין, כרגע שאנחנו נוסעים ביחד, רכב נוח. נכון, נהדר. צריכת דלק? נושא קצת פחות נחמד, כי זה עדיין מנוע 3.5 ליטר עם טורבואים והרבה משקל. ליטר לכל 8.45 קילומטר. זה בממוצע, זה לא מעט. כביש בין עירוני רגוע, זה ליטר ל10 קילומטרים וקצת. רוצים חסכונים, אולי להגיע יותר לגרסת הכניסה. כן, מנוע 2.5 ליטר, זה עדיין לא משהו עדין, אבל חסכוני יותר זה בטוח יהיה. אז אנחנו בסיכום, ונעשה את זה ענייני, כי יש לנו כאן רכב ברמת הגמור הגבוהה ביותר הספורטיבית שעולה 540,000 שקלים, וגרסת הכניסה 400,000 שקלים. נכון, והיא מעניקה לא מעט, מנוע 2.5 ליטר טורבו, 300 כוחות סוס, הנעה אחורית, ואת רוב האבזור שאנחנו מצאנו כאן. תמורה הכי טובה לכסף מבחינתנו. כן. אז אמרנו, קצת פרופורציות, ואנחנו לא עושים הנחות למותג היוקרה הדרום קוריאני הזה שצריך להילחם בטריו הגרמני. תפוחים לתפוחים, איכות נסיעה, נוחות נסיעה, אבזור, גימור, הופעה, ביצועים. מבלי לחזור על כל הדברים, הוא לא באמת נופל מהם, ובחלק מהדברים הוא אף טוב מהם. ואז אם משקללים את הכל ומצמידים את תג המחיר, מגלים שהוא גם זול מהם.